כדי לערוך תמונה בתוכנה חינמית פיקסלר, דבר ראשון אני רושם פה בגוגל פיקסלר, P-I-X-L-R. עכשיו אני נכנס, לוחץ פה על פיקסלר E. אחרי שלחצתי על פיקסלר E, אני הולך פה ל-Images, תמונות, ויש לי פה הצעות לכל מיני תמונות. כרגע אני רושם טיוב, צינור, ובוחר לי איזושהי תמונה של צינור. אני אבחר את התמונה הזאת. עכשיו אני רוצה לחתוך את כל מה שפה בתוך הצינור, אני אשתמש במספריים. אני אבדה שפה במוד אני אמצא לריבוע הימני. ויש לי כל מיני דרכים לחתוך, אני יכול להשתמש בלאסו, אני יכול להשתמש במכחול, אני יכול להשתמש בשרבית. אני יכול ללחוץ פה על טול ולהשתמש בעיגול. ולחתוך את כל מה שבתוך העיגול. ברגע שחתכתי, אני הולך לאינטרנט, מחפש תמונה, לדוגמה של חלל. מחפש תמונה שמוצא חן בעיניי. נניח נבחר בתמונה הזאת, מקש ימני, העתקת תמונה, חוזר פה לפיקסלר. לוחץ קונטרול V ומדביק את התמונה. עכשיו אני צריך ללכת פה ימינה ולהחליף את הסדר של התמונות, כך שהתמונה תצא לי מתוך החור שיצרתי. עכשיו אם אני רוצה, אני יכול לשחק גם עם הבהירות. אני לוחץ מקש ימני על התמונה, ופה Opacity. אני יכול לטשטש את התמונה, אבל צריך להיזהר לא יותר מדי, אחרת תראו כל מיני ריבועים של פיקסלים. שלב הבא, כשסיימתי ואני מרוצה, אני שומר את התמונה. אני לוחץ פה על פייל, save as, ואני שומר את התמונה במסמכים. אני קורא לה חלל מתוך צינור אחד, ולוחץ על שמור. כעת אני רוצה להעלות את התמונה ל-One Drive, עליי לשם כך להיכנס לקהילה לומדת. פה בקהילה לומדת אני נכנס ל-One Drive, ונכנס לתיקייה שכבר יצרתי, פיתוח משחקים, ופה אני יכול לשים את העבודות שלי. אני הולך למסמכים במחשב, ומחפש את התמונה שיצרתי. הנה היא כאן, חלל מתוך צינור. אני גורר אותה לתוך התיקייה. מחכה. אפשר לראות פה שהוא מעלה את הפריט. והנה זה הופיע כאן. עכשיו כדי להגיש את היצירה בטופס, אני לוחץ פה על הכפתור של השיתוף. לוחץ על העתק. העתק אישור, ועכשיו אני הולך לטופס, מדביק אותו כאן, כמובן ממלא את השם שלי, יוחאי, ואת שם היצירה, חלל מתוך צינור, ולוחץ על שלח.